אוקיי חברים, אנחנו עכשיו נתחיל משחק, יותם משיג את ההייפרצ'ארג', זה לא הצליח לנו משום מה לפני זה לצלם, אז עשינו משחק חדש. אני מאוד מקווה שבמשחק השני, כאילו נעשה שני משחקים, אני מאוד מקווה שבמשחק השני נצליח להשיג את ההייפרצ'ארג' במשחק. כאילו, אני גם רוצה במשחק הראשון, אבל כנראה שזה לא יקרה. אוקיי, יותם, תישאר צמוד אליי בבקשה, כי אם לא זה יהיה מאוד בסה, אז כאילו, עם תורות. אז אני מקווה שתבוא, אז אוקיי, שיט, מתתי. אני ממליץ לך לברוח מאוד, כי זה לא טוב, ואתגר בא מאחוריך, ואתה מת, נכון? רגע, אתה לא מת, אולי? לא תמצא, טוב, לא נורא, אנחנו מתחילים לחשוב במשחק חדש, אני די בטוח שעכשיו נצליח, אבל אני לא בטוח ב100%, אוקיי, יותם, יופי, לקחת את הפאוור-אפס, יותם, לך לסטו, יותם, לך לסטו, בשביל שתשיג את ההייפרצ'ארג'. אוקיי, יופי, כמעט תהרוג אותו, ויש הרגת. אוקיי, מצוין, זה גם פגע בעוד אחד. אדגר, כאילו תוריד חיים לאדגר, בשביל שזה ימלא לך את ההייפרצ'ארג'. יותם, עוד אחד, נו, תוריד לחיים, עוד אחד, נו, יותם, למה אולטי? אוקיי, הרגתי לו. לא נורא, גם אתה מצדה, אבל אני הייתי חייב להרוג אותו. כי אם לא זה היה מאוד רע, כי כאילו, היינו מתים. אז עכשיו הרגתי את אדגר, אני הולך עכשיו אל... לא יודע, אני לא ממש יודע לאיפה אני הולך עכשיו, אבל אני אנסה. אוקיי, יותם חזר, יותם כמה אתה קרוב להייפרצ'ארג'? אוקיי. בסדר, עכשיו אנחנו נהרוג אותם נראה לי. יותם תנסה להרוג את ברלי. עוד אחד, נו, עוד מכאן, לא, שיט. טוב, לקחתי את הפאוור-אפ. אוקיי, לא הספקתי. אוקיי, זה קרב מכריע, אתה חוזר בעוד 8 שניות, זה לא ממש טוב. אני מאוד מקווה שאתה תצליח לשים את ההייפרצ'ארג' ולהראות קצת לצופים. אוקיי, בוא נראה. אני כרגע אחכה ליותם, יופי. יש לך אולטי, זה עוד יותר טוב. תפגע בו פעם אחת, יפה. עוד אחד, יאללה. הייפרצ'ארג', מצוין. אולטי, אני אשים. לא, שלא מתנו, שיט. טוב, מצוין. נהנתם? מצוין.